אחים יקרים, הגענו ליום המיוחל. זה היום עשה השם, בעזרת השם בלילה נגילה ונשמחה בו. אבל זה תלוי בכם. מצווה הבא לידך אל תחמיצנה. אל תגיד עוד מעט. אסור, צריך להזדרז. זריזים מקדימים למצוות. מרן הרב עובדיה היה הולך בהשכם בבוקר, היה אומר זריזים מקדימים למצוות. אם הרב ככה עשה, מה אנחנו? כל אחד יהיה זריז, ויזדרז להצביע, ויזרז את האחרים. ואין מזרזין אלא מזורזין. ואשרי אותו האדם שמזכה את הרבים, שבזכותו בעזרת השם היום בלילה, כולנו נשמח ונשמע שש"ס הגיע בעזרת השם למספרים גדולים, ל-15 מנדטים. בעזרת השם בד בבד עם זה, אנחנו נשמע את כל שופרו של משיח. כל אחד מאיתנו יהיה חזק, ילחם למען התורה. כמובן שאני אומר נלחם, אני מדבר בדרכי נועם. אין אצלנו מלחמות. כל בדרכי נועם. לבוא ולהסביר לאנשים את החשיבות של הדבר, חשיבות של העניין. בפרט, אצלנו בני ספרד, כולם מאמינים, הלב שלהם חם. צריך לדעת רק לגעת בנימי הנפש. טלפון אחד טוב, עם חיוך טוב, עם הבטחה טובה, עם ברכה גדולה, להסביר לו מה זה. כל הרבנים מתגייסים עכשיו. אין מחלוקות, השתבח שמו. כל גדולי ישראל הספרדים, מקצה לקצה, כולם פה אחד, ש"ס. כולנו יחד, איש אחד, לב אחד, נתבשר בלילה היום בשורות טובות, בשורות ונחמות. חזקו וימצאו גיבורי חיל, השם עמכם, כל אשר תעשו תצליחו, אמן ואמן. מרן הבטיח, ש"ס, הפתק שלך ליום הדין. ש"ס.